זה מרגיש כמו הפעם המיליון, חוזר אליך עם פנים בקרקע. שוב אומר את אותן המילים, מתנצל את אותם השבילים. איך נפלתי פעם אחר פעם, איך אכזבתי אותך בגדול. הבטחות ומילים שאמרתי, היו כרשומות על החול. והאשמתי את כל העולם, תירוצים הסברים יש כמו ים. האמנתי לעצמי וקיוויתי בליבי שתסלח. חנה, תעבירי בבקשה את הנפוליאון. זה לא בריא לך. זה מלא שומן. חיים רק פעם אחת. אבל הפעם הזאת תהיה קצרה אם אתה תמשיך ככה. תעבירי את הגבינה 5%. כך. תתפנק. תודה על האוכל, ממש טעים. כן, תודה. גידו, מה הסיפור עם המראה? מה? המראה השבורה של הטנדר? על מה את מדברת? אני לא טיפשה. את מאשימה אותנו עכשיו? אני לא מבין. זה הייתי אני. אני עשיתי זה. סתם פיתחת תחביב להרוס לנו... לא בכוונה. היית צריך לבוא ולהגיד לנו. ברגע שזה קרה. אני יודע, אני פשוט לחצתי. זה ממש לא לעניין. איך זה קרה בכלל? נסעתי עם הקורקינט, והטנדר חסם את המעבר. אז בטעות... דינו שאיתמר פטור. זה ברור. אתה ידעת מזה? הוא פטור. כי מימון חסם את רשות הרבים. אני לא נכנס לזה עכשיו. רק אל תסתבכו לנו איתו. הוא אמנם לא איש קל, אבל עדיין. הוא שכן שלנו כבר 30 שנה. בעבר, כשהיה לנו בעיות עם מימון, הלכנו לדין תורה אצל הרב, והוא פסק מה צריך לעשות. בכל אופן, אם צריך לשלם על הנזק, אז נטפל בזה. מה, באמת? כן. יאללה. יש מלא עבודה. תזמנו ותתקדמו למטה. אולי תחזור קצת? בסדר, נו. היי, מה? היי, תמר, מה קורה? אתה יודע כמה אני דואגת לך? למה אתה לא עונה לי? סתם, הייתי פה עסוק במטה, לא עליתי בכלל ליד הטלפון, אז... טוב, אתה יודע שאני יכולה לראות בדיוק מתי אתה נמצא בוואטסאפ. אז הגיע הזמן שנשנה את זה באמת. אני פשוט דואגת לך, ואני מתקשרת ואתה לא עונה. נו, איך הולך? האמת, נחמד מאוד. אנחנו כותבים קצת שמירו בלילה, כי יש פה כל מיני הצתות וכאלה. אוקיי, יופי. אם אתה לא תענה לי לטלפון, אני אשלח עליך את אבא ואת כל החטיבה שלו. אני אוותר על זה, אבל... טוב, ונו, אתה מצליח ללמוד קצת, כמו שהרב מאיר ביקש? אמא. מה? הוא ביקש ממך ללמוד, אני רוצה לדעת אם אתה מצליח לעשות את זה. האמת, הצטרפתי פה לזה שיעור גמרא. יש פה שיעורים על בבא קמא. אז כן למדתי קצת, ותקווי שהוא יסכים לא להעיף אותי. אוקיי. אמא, אני אומר לך, זה לימוד ברמה, כאילו, זה לא מה שאת חושבת. לומדים פה את הסוגיות ישר והפוך. כאילו, זהו, אני חייב לחזור לעבודה. יש פה פשוט, אני מדבר איתך טוב. טוב, ביי, אמא, ביי. מי יסכים לא להעיף אותך? סתם, זה לא משהו חשוב. בטח גם את זה סיפרת לפיתגורס ולא לי. וואלה, יפה. יותם לא יודע מי זה. בעצם, אף אחד חוץ מההורים שלי לא יודעים מי זה. לא יודע מה. הרב מאיר העיף אותי מהישיבה. אותך?
אבל אתה בסדר? מה, אתה נמצא בישיבה? אתה זה, מה... למה? כי אני לא טוב בגמרא, בסדר? הם רוצים תלמידים שרוצים לרצות. אני בקושי רוצה לרצות. וואי, רגע, אז מה תכלס עשית? התקשרתי לרב מאיר, התחננתי. בסוף הוא הסכים להשאיר אותי אם אני כאילו ילמד את כל הסוגיות שלמדתם השנה בבבא קמא. וואי. שמע, אבל אם אתה צריך עזרה בלימוד וזה, נלמד איתך. תראה כמה אני אוהב אותך, אני מוכן ללמוד איתך אפילו. תודה רבה, אחי. באמת. אבל זה פחות מעניין אותי עכשיו, מטריד אותי זה שמיימון לקח לי את הקורקינט. מתי הוא הספיק? כשברחתי, צחבאתי אותו. נעלם. לא, האיש הזה חשוד. אני עכשיו שעשת את השיחת טלפון, ראיתי אותו הולך עם 2 ג'ריקן של בנזין, מסתובב פה במטה. טוב, בסדר, יאללה, דמיינת. טוב, דמיינתי. זה לא הגיוני. איך ראיתי אותו עכשיו? זה לא הגיוני, נו די, נו, מיימון יציב פה את המטה? השתגעת? כן, אתה בעצמך אמרת, אבל הבן אדם הזה מסוגל לעשות כל דבר. עזוב, אני אדבר עם חנה, היא פשוט תדבר איתו, היא תביא חזרת הקורקינט וזהו. נראה לך שלהם אכפת מהקורקינט שלך? אנחנו נעשה את זה לבד. סמוך עליי. היי, שמוליק. היי, השיעור ממש מיד. אתם כן. מצטרפים, כן? בטח. אנחנו באים. אסף, אתה גם מוזמן. תודה, אבל אני אבוא בהזדמנות אחרת. בא לי לעשות קצת סיבוב במושב, להכיר קצת את האזור. מרגיש בבית. נחמד. מה אתה צריך? יש לך אולי איזה חבילת עוגיות? אולי במאגר הסודי ההוא שלך? איזה מאגר? סתם צחקתי. יש לי קופסת עוגיות שהכנתי. למה אתה צריך? בשביל לפזר לציפורים. רק אל תאכל הכל בבת אחת. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, מה הייתם עושים? תארו לעצמכם, אדם קם בבוקר, רוצה לצאת לעבודה, יש לו פגישה מאוד חשובה. הוא מגיע לרכב, ומה הוא רואה? רכב חסם לו את הדרך. מה הוא צריך לעשות? חסם או שחסם שאפשר לעבור? זה דיוק טוב. אני אגיד לך, תראה, באמת, הוא יכול לצאת בדוחק, אבל מה שבטוח זה שאם הוא עובר משם, סביר להניח שאו שהוא עושה איזה שריטה, או שהוא דופק לו את המראה. מה זאת אומרת? שיזמן משטרה. שיתקשר למשטרה, חמוד. תקשיב, כאן באספמיה זה לא עובד ככה. עד שהוא יתקשר למשטרה, עד שהמשטרה תביא את הגרר. בינתיים הלכה הפגישה, הלכה הפרנסה. מה הוא עושה? אם זה היה קורה לי, הייתי נוסע, וואלה בבאללה נוסע. אתה ממש גורם לו פה נזק בכוונה. זה בעיה שלו, שלא יחסום אותי פעם הבאה. תראו, אתם אומרים פה דברים ממש לעניין, אבל אני רוצה רגע לחזור לקטע של הגמרא, מה שלמדנו בפעם הקודמת. המשנה אומרת ככה, שאדם שהניח כד ברחוב ומישהו בא ונתקל בו ושבר אותו, הוא פטור. שמוליק, תמשיך. אמר רב פאפא, לה די כמתניתין, אלא או כשמואל, או כרבי יוחנן. כלומר, שאם נדייק במשנה, בלשון המשנה, נראה שהיא מסתדרת או כשמואל או כרבי יוחנן, אבל לא כמו רב. למה לא כמו רב? מפני שהכוונה של התנא במשנה שלנו, שאם החביות חוסמות את הרחוב, כמו שרב טוען, אז למה כתוב ונתקל בה ושברה? נראה שמדובר במקרה שקרה בטעות. שהרי לכאורה, אפילו אם הבן אדם היה שובר את הכד בכוונה, הוא היה פטור. מה זה הזוי? אפילו אם הוא שבר בכוונה הוא יהיה פטור? אם אתה חוסם את הרחוב, תיקח בחשבון שזה מה שיקרה. מתרצת הגמרא, אמר רב זוויד משמי דרבא, הוא הדין אפילו שבר. כלומר מה? שבאמת אפשר להעמיד את המשנה שלנו במקרה שבעל החביות חסם את הרחוב, ואפילו אם שבר בכוונה, הוא פטור. אבל כתוב ונתקל. מסבירה הגמרא בגלל ההמשך. שמה כתוב? שאדם שנתקל בכד וניזוק, אז בעל הכד חייב לשלם לו. אבל זה רק במקרה שמה? שהוא נתקל בטעות. ולכן התנא כתב נתקל. הלו, מה אתה עושה פה? מה אתה מחפש כאן? מי אתה?
אני... אסף, מה... אני לא שומע, דבר, מי אתה? אני אסף, מהמתנדבים פה. אני יודע, הטנדר שלי. מה אתה עושה כאן? רציתי להביא לך את ה... לא שומע, מה אתה אומר? באתי להביא לך את העוגיות האלה. יש לי סוכר גבוה. זה של חנה? כן. עוגות מרים. בואו, כנס. יש לי שאלה. בבקשה, בעלת הבית. אם הבנתי נכון, אז אם מישהו חוסם את הרחוב בחביות ואין מעבר, אפשר ממש לשבור אותן בכוונה. ככה פותרים דברים? כל אחד יכול לקחת את החוק לידיים? לאן נגיע ככה? שאלה חריפה מאוד. באמת, הכלל שהגמרא מסתמכת עליו כעת נקרא עביד איניש דינא לנפשי. זאת אומרת, אדם עושה דין לעצמו. אדם פוסק לעצמו? עושה דין לעצמו. זה לא אותו דבר. בהמשך הסוגיה אנחנו עוד נברר בדיוק מה זה אומר, מהם הגבולות, כי באמת, אם כל אחד יעשה דין לעצמו, לדין ולדיין, זה לא עובד ככה. בכל אופן, יש באמת מקרים ספציפיים שהגמרא באמת מציינת שלפעמים עביד איניש דינא לנפשי. בוא, כנס. שים את זה שם בצד. תודה רבה לך על העוגיות. עכשיו תלך. מר מימון, מה אתה מגדל פה בשדות בעמק? מנגו, הכי טוב בעמק. וואי, אני מת על מנגו. אז מה? אתה רוצה את המנגו של מימון? מימונגו. המנגו של מימונגו. אני מאוד אשמח לטעום מהמנגו של אדוני, אם זה בסדר. אני אביא לך. חכה כאן. אל תיגע בכלום. מה? אתה בחוג לצילום שאתה מצלם לי כאן? לא, אני הסתובבתי בבית, חיפשתי את השירותים. שירותים? כן. קח את המנגו, סתלק לי מהעיניים. סתלק לי מהעיניים! שירותים. זה מרגיש כמו הפעם המיליון, חוזר אליך עם פנים בקרקע. שוב אומר את אותן המילים, מתנצל את אותם השבילים. איך נפלתי פעם אחר פעם, איך אכזבתי אותך בגדול. הבטחות ומילים שאמרתי, היו כרשומות על החול. והאשמתי את כל העולם, תירוצים הסברים יש כמו ים. האמנתי לעצמי וקיוויתי בליבי שתסלח. כי אני רק בן אדם, אני טועה פה ושם, מבקש שתבין, חדרי לב תבחין, שתזכור גם באין שערה, שאני רק בן אדם, אור נודד בעולם, מנסה להעיר, לפעמים קצת מבהיר, מחבר מתחיל מחדש, רק בן אדם. זה מרגיש אין כבר דרך חזרה, צלקות גדולות שלא יגלידו. יש מילים שאינן נמחקות, כאלף ואחד עדים יעידו. שנפלתי פעם אחר פעם, שאכזבתי אותך ביותר, אבל גם אם תפנה לי את העורף, לעצמי אני לא מוותר. לא אשים עוד את כל העולם, אם אפול תוך דקות אני קם. מאמין שוב בעצמי, מקווה בכל ליבי שתסלח. כי אני רק בן אדם,
אני טועה פה ושם, מבקש שתבין, חדרי לב תבחין, שתזכור גם בין שערה, שאני רק בן אדם, הוא נודד בעולם, מנסה להעיר, לפעמים קצת מבהיר, מחבר, מתחיל מחדש, רק בן אדם. כי אני רק בן אדם, הוא נודד בעולם, מנסה להעיר, לפעמים קצת מבהיר, מחבר, מתחיל מחדש, רק בן אדם. רק בן אדם, הוא נודד בעולם, כי אני רק בן אדם, רק בן אחד הדברים שאני הכי אוהבת לעשות זה ליצור, והסדרות האלה מאפשרות יצירה חדשה, יצירה שלא הייתה קיימת, ומה שאנחנו עושים בסולמות זה לקחת תוכן ולחבר אותו לכלים הרלוונטיים לילדים ולבני הנוער, וכשהתורה הופכת למשהו כיף ומענה, הסדרה היא טריגר ללימוד משנה, או במקרה הזה גמרא, ואז יש לנו צופים בבית שסיימו מסכתות, שסיימו סדרים, ואפילו שסיימו ש"ס משניות. יש בהפקה של סדרה כזאת המון אתגרים. כששאלתי מה התקציב כיום, אמרו לי 0, אין תקציב. אז ממקום כזה אפשר רק לעלות, וברוך השם יש לנו הרבה סייעתא דשמיא, ובאמת תוך 5 שנים הגענו מ1,000 צופים ל200,000 צופים. ועכשיו ההפקה של רצים לגמרא זה הגשמת חלום. מהשנה הראשונה שנכנסתי לרצים למשנה, ידעתי שאני רוצה להמשיך ולהתפתח, לגדול עם הילדים שצופים בנו ולהביא מוצר חדש, רלוונטי ועדכני. זו תוצאה של עבודה מאומצת של הרבה אנשים. אני מאמינה מה שקורה על הסט משפיע על התוצאה הסופית. יש פה הרבה אהבה, אהבה לתורה, אהבה לאנשים, אהבה בין אדם לחברו, והשאיפה שגם הצופים בבית יאהבו את הסדרה, יאהבו תורה, יאהבו גמרא, ובכלל להרבות שלום ואהבה בעולם.